חנה בכוח גדולת ימיניך תתיר צורה. דברי נתן לך סגבנו תארינו מרנה גיבור דורשך ולשורשנו ברכם צערם. רחמי צדקתך חמד גומר חזי קדוש ותוכן על ידיך יחיד גדל עמך פני זוכרי קדושתך שבתנו קבל. שמע צעקתנו יודע תעלומות. בואי, תקרא לשלומי. וטובה הגברת הרטה ניימן, זיכרונה לברכה, בת פייבל, פילי ומינה, זיכרונם לברכה. נקרא פרק תהילים לעילוי הנשמה הזכה והטהורה, ונעשה את הכבוד להביא אותה לקבר ישראל כאן בקיסריה. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר, ונודה שירביצני על מי מנוחות תנהלני. נפשי ישובב ינחני מגלי צדק למען שמו. גם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא רע כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צורריי, דשנת בשמן ראשי כוסי רוויה. אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. קדיש יהיה שלמה. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. ועלמה דיברה קירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. וחייכון וביום יכון ובחי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. ואש מרבה מברך לעלם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם. ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמי דקודשה וריחו, לעילה מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה, דם ירם בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים ושבע, וישועה ונחמה, ושדבר ורפואה וגאולה ושמחה וכפרה, ורווח והצלה. לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. ברשות הרב חיים הוא הראשון שקיבל את ההודעה שיש נפטרת בשוויץ, ולהתחיל לעשות את התהליך להביא אותה כאן לקבר ישראל. וברשות החברה קדישה, בשם חברה קדישה בקיסריה ובאור עקיבא, אנחנו מבקשים מהגברת הרטה סליחה, מחילה וכפרה. כל מה שנעשה נעשה לכבודה, להביא אותה לקבר ישראל בצורה נכונה. אם טעו במשהו מבקשים סליחה, מחילה וכפרה. הכל נעשה כמנהג המקום. לכי בשלום, נוחי משכבך בשלום. תעמדי לגורלך לקץ הימים בביאת משיח צדקנו ובניינו את המקדש לתחיית המתים במהרה בימינו אמן. תהא נפשה הזכה והטהורה של הגברת הרטה, בת פייבל, פיליפ, במינה, זיכרונם לברכה, צרורה בצרור החיים אמן. רפי. רחוק מפנינים ממך, ותחבר לבעלה, ושנה לא יצא, ימלאת אותו ולואה. זוכר, ממך תביא לחמה, ותקום מאוד לילה, ותיתן טרף לביתה בחוק לנערותיה. זממה שדה ותתאחרו, ותרי כפי ענת הכרם, חדרה בעוד מותניה, ותאמץ זרועותיה. טעמה כי טוב שכרה, לא יכבה בלילה נראה. ידיה שלך בקישור, וכפיה תפופלת, תפפה לעני, וידיה שלך לאביון. לא תירא לביתה משלג, כי כל ביתה לבושנים, מרבדים עשתה לה, שש בארגמן לבושה. תודה בשערים בעלה, ושמלו תבני הארץ. החגור נתנה לקרני, עוד מנהל לבושה, ותתחת יום הארוך, ויחד על חוכמה.
חנה בכוח ולדעת ומחלטים חברו לקבל יונתן וחסד גבינו תארם הרמה גיזון ברחם תארם חמץ מתחת הגיבור וחסים קדש בורת אותנו ונצליחה חיד גאלה המחת עמים וחדים שאתם שרצו לקבל שמות החסר ולחסר לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים לדור ודור אמונתך כוננת רצות תעמוד למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך לו לי תורתך שעה שועי עזבתי בעוני לעולם לא אשכח פיקודיך כי בם חייתני לך אני יושעני כי פיקודיך דרשתי לי כי בור רשעים לאבד עיני עדותיך עלבונן כל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותך מאוד והוא יחפר ארון להשחית ארבע להשיב ולא יאיר כל חמתו בשר עוונך וחטאתך תכופר בכבוד רבו שניים שרוצה עם אדוני עושה שמיים וארץ אל יתן למות רגליך אל ינום שומריך ינהלו לנו ולא ישן שומר ישראל אדוני שומריך אדוני צילך על יד ימינך יומם השמש לא יככה וירח בלילה אדוני ישמורך בצורה ישמו את נפשך אדוני ישמור צלך ובואך ואתה ועד עולם שיר המעלות ממאמצים קראתיך אדוני אדוני שמע בקולי תהיה אוזניך קשובות לקול תחנוני עם עוונות תשמור יא אדוני מי יעמוד ימך סליחה למען תברא קיוויתי אדוני קיוויתי נפשי לדברו אכלתי נפשי אדוני שומעים לבוקר שומעים לבוקר יחל ישראל אדוני כי אדוני החסד ועמו בדות ועבד ישראל מכל עוונותיו איפה בגפה רפי? למה? יתגדל ויתקדש שם מרבה בעלמא דיברה כרותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה וחייכון וביומכון וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעלם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמרן בעלמה ואמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ופועה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. תפילת אל מלא רחמים לבי נשמה זכה וטהורה אל מלא רחמים שוכם המרום מממצי מנוחה נכונת כלפי השכינה במעלות קדושים וטובים כזוהרי כמזהירים נשמת האישה היקרה הגברת הרטה ניימן בת פייבל פיליפ ומינה זכרונה לברכה שהלכה לעולמה בעבור שאנו מתפללים בעזרת נשמתה לכן בעל הרחמים יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרוכם את נשמתה אדוני הוא נחלתה ותנוח בשלום על משכבה ונאמר אמן תהא נפשה צרורה בצרור חיים אמן